וסטלה מלכה אומרת לכם עוד פעם היום, נשים נשים, לא יישאר לכם בעולם הזה שום דבר של חומר, גניבה, ראשונה על דיבורים, זימה וכוחים, לא יישאר לכם. יישאר לכם דבר אחד, קדושה ותארה ודבקות בריבונו של עולם, ולהאמין בקדוש ברוך הוא. זה מה יישאר לכם בעולם. בשמיים, בגן עדן, אם תעלו שם, או בעולם הזה בגאולה במעגל הראשון.